העץ שלי ואני, מאת סיגל מגן. שתלתי את העץ כשהייתי בת 3. מאז הוא גדל, וגם אני. יש לו מגוון פירות נהדר, מתוק ומאוד ססגוני. ומי שיביט בעומק ליבי, יראה גם בי שלל צבעים. אדום, צהוב וכחול, רוקדים שמחים ונעים. אני אוהבת עגבניה אדומה, וחמה צהובה ברקיע. ומי הכחול? זה הים כמובן, שאותי תמיד מרגיע. אני נהנית בו תמיד לבלות, לשחות ולשחק בכדור, לבנות ארמון בחול ולהמציא לעצמי סיפור. איך פעם, כשיהיה גדולה, אולי בת 33, אגור בבית נפלא, מתחת אלון או ברוש.